חדשות ספורט יום שלישי 22 באוגוסט, הפלם הקרואטי לורנצו שימיץ חתם אתמול במכבי חיפה בכדורגל. הקבוצות שבהם הוא שיחק בעבר, הבלם בין ה-27 איידוק ספליט, סמדוריה האיטלקית אמפולי, האיטלקית ספל, אסקולי, עובר להם למכבי חיפה מקבוצת אסקולי. הוא יירשם למשחק מחר בו יאנג בויס, אבל נמוכים מאוד הסיכויים שהוא ישחק. היום הוא צפוי לערוך אימון ראשון בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. כדורגל, מכבי חיפה בכדורגל, בית הדין הודיע לה שלא יפחיתו לה שתי נקודות. בית הדין הודיע למכבי חיפה שלא יפחיתו לה שתי נקודות בטבלה בליגה. אתמול במשחקי הדירוג בגביע טוטו גברה הפועל פתח תקווה על פני ריינה 2-1. היום בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות, משחק ראשון גומלין בשבוע הבא, אנטוורפן מול אייקי אתונה, רקובה פולנית מול קופנהגן, ריינג'רס מול איינדהובן. רבע הגמר בכדורגל בגביע המדינה בכדורגל. רבע הגמר בגביע המדינה בכדורגל העונה יהיה רק משחק אחד ולא שניים. רבע גמר גביע המדינה בכדורגל העונה יהיה משחק אחד ולא שניים. הסנטר ג'פרי ביטי ישחק בקבוצת הפועל תל אביב בכדורסל. עד כך הספורט תחתות.